מי שראה קרבות שלי ויכול יותר מכיר את הסגנון שלי, יודע שאני אוהב לשנות. מה לשנות? לשנות התקפות, ולפעמים גם לשנות עמידות, וזה מה שאנחנו נעשה עכשיו. אנחנו ניצור התקפה שבתוך התקפה נעשה מה שנקרא שיפטינג, וזה החלפת עמידות תוך כדי התקפה, כן? בסופו של דבר, ברגע שאני עומד מול היריב, עומד מולו כל הזמן ומחליף מכות תוך כדי שאני נשאר מולו, הרבה יותר קל לו, למשל, עשיתי קומבינציה, נשארתי מולו, יותר קל לו לקרוא את המכות שלו בעצמו, כן? בעצם זה שאני זז ומשנה, אני יוצר קושי גדול יותר בשבילו, לתקוף בחזרה, וזה מה שאנחנו הולכים לעשות. אבל אני מתחיל לבעוט בו, אני בועט לו בגוף. בדרך כלל, כשאני בועט, כן, הדבר הבסיסי הוא לחזור לעמילת מוצא. מה שאני רוצה שנעשה עכשיו בתרגיל הזה, אני בועט, ובמקום לחזור, אני בועט, וצועד קדימה, נופל לי מכה, בעמידה של שמאלי, החלפתי את העמידה, החלפתי את ימיני, סיימתי בעמידה שמאלית, במכה של שמאל, כן, בראש, מפה מה שאני רוצה שתעשו, רגל אחורית שאני עכשיו דוחפת אותי הצידה, לקחתי דוד, אמרנו לשנות, אני לא רוצה להישאר מולו. 1, 2, 3. כל זה ביחד. כמה דגשים. שימו לב שאחרי הבעיטה, כשאתם מתייחסים פנימה, אתם צועדים מחוץ לקו הרגליים שלו, קו דמיוני מהרגל הזו, קו דמיוני מהרגל הזו, אני דורך מחוץ לקו הרגליים, ומוציא את הראש שלי מחוץ לקו התקפה. אם אני נשאר עם ראש בקו התקפה, לילה טוב. מוציא את הראש מחוץ קו התקפה, כנראה שלא לילה טוב. שוב פעם מפה. רגל אחורית עכשיו תחליט אותי הצידה, וכך דברים, 1, 2, כן, חוזר לקו.